שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. את יום הצילומים הזה אני שמח מאוד לפתוח בנושא שמעסיק אותי מאוד ולא מספיק את החברה הישראלית או את הימין הישראלי, והוא נושא האקלים, הסביבה, דאטה אקלים, על כל המשתמע מכך. והמרואיין הקבוע שלנו בנושא הוא פרופסור יוני דובי מאוניברסיטת בן גוריון. שלום. שלום זיו, מה שלומך? שלומי טוב, וכמו שאתה כבר מכיר, אצלנו מציגים את הנושא, מציגים את האורח ואז עוברים לפרסומות, אז פרסומת ומיד חוזרים. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נמנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים. אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. אתה בוודאי כבר הצטרפת ליחידה, אז לא לך, אלא לצופים שלנו, אנחנו נגיד שזאת הדרך הכי טובה להיות בקשר בלתי אמצעי איתנו, לתמוך בנו, לעזור לנו להפיץ את המסרים. פרופסור דובי, תשמע, הסיפור הזה, נציג אותו רק רגע, מי הכהנת הגדולה? תמר זנדברג, עד לא מכבר השרה להגנת הסביבה, שקידמה מדיניות אולטרה פרוגרסיבית בכהונתה זו, עכשיו מתמנה באוניברסיטה שלך למכון לחקר אקלים. ואני אגיד לך מה השאלה הראשונה שלי, תשמע, אחד הדברים שאני כל הזמן שומע כשאני מנהל ויכוח עם סביבתנים מן הגורן ומן העקב, הם אומרים לי, אתה מדען אקלים? אתה אקלימאי? לא? אז אין לך סיי בנושא. סליחה, תקשיב למה שאומרים מדעני האקלים, והנה באה האוניברסיטה שלך, מוסד אקדמי מכובד, ושמה בראש המכון לחקר האקלים דווקא מישהי שכלל איננה אשת אקדמיה. איך אתה מסביר את זה? אז אני ירדתי לעובי הקורה בעניין הזה, כי גם אני קראתי את החדשות וגם אותי זה מאוד מאוד הפתיע. ולכן יצאתי קשר מיד עם פרופסור מיקי מלול, שהיה חבר בוועדת האיתור, הוא דיקן פקולטה לניהול, והוא איש מאוד מאוד רציני, ואני מעריך אותו מאוד ומכיר אותו הרבה שנים, ואני סומך עליו על הדברים שהוא אמר לי, והוא הסביר לי את העניין. קודם כל מדובר לא על מכון לחקר אקלים, אלא על מכון לחקר ועיצוב מדיניות אקלים. זאת אומרת, זה מכון למדיניות שיושב תחת בית ספר לקיימות והפקולטה לניהול. דבר שני, למכון הזה יהיו... והפקולטה לניהול? כן. ולמכון הזה יהיו מנהלים אקדמיים. יהיו לו מנהלים אקדמיים כנהוג חברי סגל בכיר מהאוניברסיטה. אלא מאי, הגברת זנדברג נתמנתה להיות המנכ״ל של המכון החדש. זה מכון לעיצוב מדיניות. ואז אני שאלתי אותו, רגע, אני לא מצליח להבין, יש לנו בבאר שבע באוניברסיטה מכון הננו, אין לנו מנכ״ל. יש המכונים, מכון המים, אין לו מנכ״ל. מכון בן גוריון, אין מנכ״ל. למכון הלאומי לביוטכנולוגיה בנגב שממומן על ידי הממשלה, יש מנכ״ל, והוא דוקטור לביולוגיה מולקולרית עם פוסט-דוק בפרינסטון. מה פתאום יש מנכ״ל למכון למחקר אקלים, מחקר מדיניות אקלים? אז הוא אומר לי, לא הבנת. העבודה שלה לא תהיה לנהל את המחקר, העבודה שלה תהיה לשכנע את מקבלי ההחלטות מהי המדיניות הנכונה לפעול לפי הפרסומים והמחקרים של המכון. במילים אחרות, אוניברסיטת בן גוריון שכרה את תמר זנדברג כלוביסטית. מישהי שמשפיעה על מקבלי ההחלטות לפי המדיניות הרצויה של המכון. זה ממש עכשיו, זו נקודה מאוד מעניינת מה שאתה אומר. לוביסט. משום שאם אנחנו עוסקים במדע ובמחקר בלתי תלוי, הרי לא מופרך שמחר בבוקר יצא מחקר על ידי אחד מחוקרי אוניברסיטת בן גוריון, שיוכיח לדוגמה שפאנלים סולאריים מזיקים לסביבה, שאנרגיה מתחדשת לא באמת תורמת לצמצום ההתחממות הגלובלית, ושהמחזור הוא פייסקו. יכול להיות שיצא כזה מחקר, אני לא יודע. עכשיו, תמר זנדברג, שבסופו של דבר הייתה לה קריירה פוליטית בתור מפלגת השמאל הציוני הקיצונית ביותר בישראל, ממנה מצופה ללכת ולדחוף לדוגמה מדיניות לביטול המחזור, אם זה יהיה הממצא המחקרי? ונאמר שיש שני ממצאים מחקריים שסותרים זה את זה. שיושבים שניהם במכונים, הרי לא יכול להיות שחברי מכון יסכימו על הכל. כלכלה זה לא מדע מדויק, ומדיניות זה לא מדע מדויק. לא סביר שכל חברי המכון יסכימו ביחד על המדיניות. איזה מדיניות היא תקדם?
הרי ברור שכשחבר מכון כזה כותב נייר מדיניות, הוא מייצג רק את עצמו. כך נהוג אפילו... רגע, בוא נהיה הגונים רגע. שנייה, אני חייב לשאול את השאלה, כי הזכרת קודם שורה של מכונים אחרים באוניברסיטת בן גוריון. בוא ניקח לדוגמה את מכון המים, שהוא לצורך העניין מכון אקדמי מובהק, אבל שיש לו מסקנות והשלכות לגבי מדיניות. לא מופרך שמכון המים יחליט שהוא רוצה לצאת קדימה עם איזושהי הצעת מדיניות לממשלה. לא מופרך גם שתהיינה מחלוקות בין שני חוקרים בתוך מכון המים. מה עושה מכון אקדמי מהסוג שאתה מכיר, ואני מניח שאתה בשיתוף פעולה עם כמה מהם בתור אקדמי, כאשר מצד אחד רוצים לקדם מדיניות, מצד שני יש מחלוקת מחקרית בקרב חוקרי המכון? אלא מצוינת, והתשובה היא, אוניברסיטה זה לא עניינה לקדם מדיניות. חוקרי האוניברסיטה צריכים לעסוק אך ורק במחקר ולשאוף לאידאל חקר האמת כל חוקר בתחומו. זה המנדט היחיד שיש לאוניברסיטה, אז זה אתה ואני וכל הציבור משלמים לאוניברסיטה, והנהלת האוניברסיטה העבודה היחידה שלה זה לדאוג שהחוקרים יוכלו לעשות את העבודה שלהם כמו שצריך, זאת אומרת לחקור את האמת כמו שצריך, וללמד את זה לדור של סטודנטים. עניינה של האוניברסיטה אינו בדחיפת מדיניות. חוקר מגיע למסקנה שהוא חושב שהוא יודע מה טוב, הוא מוזמן לפנות למקבלי ההחלטות, להציג את עצמו כחוקר, לפנות אליהם, לקדם את המדיניות כאדם פרטי. זה מבורך, וזה כל אדם צריך לעשות, בוודאי אנשים שיש להם התמקצעות בתחומים, שיש להם עניין לציבור. אבל האוניברסיטה כמוסד אין לה שום עניין ואין שום סיבה שהיא תפעל כמוסד לקדם מדיניות. מה פתאום שיהיה לוגו של האוניברסיטה על משרד שדלנות? Yeah. זה, האנלוגיה שאני נותן זה פורום קהלת. פורום קהלת, המחקרים שלהם מייצגים רק את החוקרים שלהם. הם לא קוראים לזה, אני אומר לך כמי שחיבר מחקר מדיניות שפורסם במסגרת פורום קהלת, אני אומר חד וחלק, לא קוראים לזה, לא מרשים לקרוא לזה מחקר, קוראים לזה נייר עמדה או נייר מדיניות, המילה מחקר, אף על פי שהרבה מאוד מחקר נמצא שם. אך ורק את הקודים, אבל ברור לחלוטין גבולות הגזרה של המחקרים שיוצאים מפורום קהלת, בוא לא נשלה את עצמנו. נכון. אותו דבר יקרה גם פה, ברור לחלוטין מה יהיו גבולות הגזרה של המחקרים שיצאו מהמכון הזה, ועוד יותר ברור איזה זווית הם ילקחו על ידי המנכ"לית, הלוביסטית הראשית, כי אנחנו יודעים מי היא ומאיפה היא באה, ולצפות ממנה פתאום להיות ניטרלית פוליטית, ורק לעבוד לפי ניירות עמדה, הרי זה אבל והבלים. ושוב, אני רוצה להדגיש כאן, זה לא עניין אישי נגד זנדברג, אין לי איתה שום דבר, אני לא מכיר אותה, אבל אגב, יכול להיות שהיא תהיה לוביסטית מוכשרת מאוד, יש לה קשרים עם שגרירי אקלים בעולם, והיא ארגנה את המשלחות הישראליות לזה, יכול להיות שבזה, בלהיות לוביסטית בענייני אקלים, היא תהיה טובה מאוד, אלא שהאוניברסיטה, כמוסד ציבורי, שאמון על חקר האמת, לא צריך לפתוח בתוך דלתותיו עם הלוגו שלו משרד שדלנות. אז תן לי לשאול אותך את השאלה הקשה בפרופסור דובי. היה ולצורך העניין מגיע תורם נדבן לאוניברסיטה ואומר, אנחנו רוצים לתרום הרבה מאוד כסף לאוניברסיטה, כסף שבאמצעותו האוניברסיטה תשתמש בין השאר כדי לממן את משכורתך ומשכורתיהם של עמיתיך, אבל אני רוצה שבתוך הקמפוס של האוניברסיטה ותחת הלוגו של האוניברסיטה, אנחנו נעשה מכון שהוא מכון לובי, לא פחות מאשר מכון מחקר, זה הכסף שלי, מה אתם רוצים? האם יש דרך, קודם כל, האם יש הצדקה שהאוניברסיטה תאמר לו לא, ואם ישנה הצדקה לכך, האם יש דרך מעשית או ציפייה ריאלית מכך שהאוניברסיטה תגיד לתורם שכזה לא מוכנים לקבל את התרומה שלך, ובדבד שנשמור לתואר האקדמי? קודם כל, זה בדיוק מה שקרה במקרה הזה, ואין כאן משהו לא גלוי, הייתה תרומה גדולה מאוד של קרן זוננפלד גולדמן, שזה קרן גדולה מאוד של שתי משפחות תורמים, והם דרשו... תמיד מאחורי כל מהלך כזה מסתתר איזה שם אשכנזי אחד או שניים. נו, מה אני יכול לעשות? יש גם ספרה בעצם, יש גם ספרה לפעמים. תרומות הן ברוכות והכל בסדר, אבל הם כחלק מהתרומה כתבו בפירוש שיהיה מרכז לעיצוב התנהגות, השפעה על התנהגות, השפעה על מדיניות, והאוניברסיטה הייתה צריכה להגיד להם, רבותיי, אנחנו עוסקים במחקר וזהו. לא מתאים לכם המטרה שלנו של לעסוק במחקר ולשאוף לחקר האמת,
אל תתרמו לנו. האוניברסיטה היא לא קבצן שמחזר על הפתחים, שצריכה לענות לכל גחמה של תורם. ואני אומר, ואני נותן דוגמה הפוכה. בוא נאמר שיש תורם אשכנזי, אמריקאי, שתורם מיליוני דולרים, ודורש כחלק מהתרומה שלו, לא יודע מה, לבניין הסוציולוגיה החדש, להקים מכון לחקר ועיצוב מדיניות תכנון המשפחה. ויצאו משם מחקרים שמראים שהפלות זה נורא, וזה משפיע לרעה על הפסיכולוגיה של האימהות, ומערער את המבנה המשפחתי, וגורר משפחות לעוני, וישימו את חברת הכנסת לשעבר, או שידיים והיא תהיה שעבר, אורית סטרוק, לנהל את מכון חקר ועיצוב מדיניות עיצוב המשפחה, תכנון המשפחה. מה יגידו אז פרנסי האוניברסיטה? אתה חושב שזה יהיה אותו דבר? לא. כי במקרה, זנדברג היא גם מהצד הנכון, היא משלנו. אז זה בסדר לתת לה משרת לובי, כי היא תדאג לעיצוב של הדעות הנכונות. וכאן מזהה פה תופעה. וזאת הפוליטיזציה של האקדמיה, שאני מזהיר ממנה, כבר עוד בתוכנית שלך כבר הרבה זמן, אנחנו מדברים על הפוליטיזציה, וזה עוד צעד. האוניברסיטה לוקחת צעד במשחק הפוליטי, ואנחנו, זה לא קשור אם אנחנו בעד העמדות האלה, או נגד העמדות האלה, יש לי דעה על אורית סטרוק, ויש לי דעה על זנדברג, וזה לא קשור לעניין. האוניברסיטה לא צריכה לפעול, לפתוח משרדי שדלנות. אני רוצה לתת לך עוד שני דוגמאות שהן מחוץ לאקדמיה, או לפחות מהגדרה המובהקת של האקדמיה, ולשאול אותך אם אתם זה כמונית התופעה. בן זוגה של תמר זנדברג, אורי זקי, ממשיך לכהן כיושב ראש מרכז הרצל, מכון שמצד אחד אמור להנציח את מורשתו של הרצל, מצד שני, האם אדם שמייצג את השוליים הפוליטיים של השמאל הישראלי הוא הדמות המתאימה? דוגמה נוספת היא התפקיד שנתפר למידותיו, או לא בהכרח למידותיו, של שי ניצן, רקטור של הספרייה הלאומית, גם כן, ספרייה לאומית מוסד שאמור להיות בקונסנזוס, אין רקטור בחוק הספרייה הלאומית, זה תפקיד שהומצא בו, זאת אומרת, גם אם רוצים לתת לשי ניצן תפקיד, למה שם תואר שכל כך מזוהה עם האקדמיה ועם המחקר, יכול להיות שאנחנו רואים כאן תופעה רוחבית, ניסיון של השמאל להשליט את תפיסות העולם שלו באמצעות השתלטות על מוקדי שיח, מוקדי כוח רעיונים? קודם כל, כן, זאת התשובה הקצרה. אבל אני ארחיב ואומר שזה חלק מאותו תהליך של פוליטיזציה של האוניברסיטה. אין שום הבדל בין למנות את שי ניצן, שאין לו שום השכלה בתחומי הספרנות והארכיבי, או היסטוריה או משהו כזה, לרקטור הספרייה הלאומית, לבין הנהלת אוניברסיטה שלוקחת יום חופש על חשבון הסטודנטים, להפגין בעד או נגד הרפורמה. רפורמה המשפטית או המהפכה או איזשהו סט חקיקה, אין שום הבדל. מדובר על אנשים שרואים באקדמיה, באוניברסיטאות ובמעמד שהם הגיעו אליו באוניברסיטאות, ככלי לקדם את המדיניות שהם מאמינים בה כנכונה. עכשיו, אני רוצה להיות זהיר, אתה יודע, יש לנו נטייה טבעית, בטח כשאנחנו שומעים את הסיפורים על פוליטיקאים שמשתרבבים, או אישי ציבור שמשתרבבים לעמדות כוח, לדמיין איזושהי שחיתות מערכתית. אני לא בטוח שזה שחיתות מערכתית, זה תהליכים טבעיים שבהם מעגלים של היכרויות מייצרים פוזיציות. זה לא טוב, אבל אין פה, אני חושב, שחיתות במובן הלא חוקי. יש כאן אבל בהחלט פוליטיזציה לא סבירה. השתלטות על עמדות כוח של מוסד שהטלוס שלו, התכלית שלו היא מחקר והוראה, ושימנוי התכלית שלו לטובת שיפור חיי האזרחים, שיפור המדינה. ומי החליט מה השיפור הזה? אותם אלה שתפסו את עמדות הכוח במוסד. כן. זאת ההגדרה של פוליטיזציה של האוניברסיטאות, ועל אני זה רוצה... אני מטריע. אז אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה לגבי ההתראה הזאת. תשמע, לפני כמה זמן קראתי ספר, יש מצב שאפילו הזכרתי את הספר הזה באחד הרעיונות איתך, ספר נקרא הימנים, אני חושב, שספר באמת מנטיו קונטינטי, יצא לאחרונה בהוצאת צל המאיר, והוא מתאר את הכרוניקה ההיסטורית של הימין בארצות הברית, מימי קלווין קוליג' שהיה נשיא בתחילת המאה ה-20, ועד דונלד טראמפ.
ואחד האירועים המעניינים, ואני פשוט מתבייש לומר כאן בשידור, שאני שוכח את השם הרלוונטי, אבל אחת הדמויות שהפכה להיות מהמובילים של החשיבה הימנית שמרנית בארצות הברית במחצית השנייה של המאה ה-20, היה בשנת 1951, בן 26 בסך הכל, תלמיד באוניברסיטת ייל, והוא פרסם את החיבור הראשון שלו, אלוהים והאדם באוניברסיטת ייל, והספר הזה הוא מניפסט של ביקורת על הנטיות הפרוגרסיביות באוניברסיטאות המובילות בארצות הברית. שוב, טקסט מ-1951, ואני שואל אותך, פרופסור דובי, יכול להיות שהתופעה שעליה אתה מדבר, הפוליטיזציה ובפרט משיכתה לשמאל של האקדמיה ביומרה של אמת אקדמית למה שהוא בסוף תפיסות עולם של שמאל, היא תופעה נצחית שתלך עם האקדמיה בכל מקום שבו תהיה האקדמיה, ומנגד יעמדו קולות כמו שלך וכמו שלי, שיתריעו נגד הפוליטיזציה הזאת וינסו לכבוש כמה דונמים מהצד השני. אז שואל שאלה עמוקה, תראה, קודם כל זו שאלה מאוד מעניינת, כי במאה ה-20, במיוחד אחרי מלחמת העולם השנייה, חל שינוי מהותי באיך בנויות אוניברסיטאות. עד תחילת המאה ה-20, המימון העיקרי למכוני מחקר ואוניברסיטאות היה מהשוק הפרטי. היה נדבנים והיה תעשייה, ורק אחרי מלחמת העולם השנייה, המודל של מדינה שמממנת את האוניברסיטאות, תפס להיות המודל המרכזי, ואייזנהאואר, בנאום הפרידה שלו, כבר הזהיר מפני הסכנות שתמונות במודל הזה. ואחת הסכנות שהוא מזהיר עליה היא השתלטות של האקדמים, של אקדמאים על השיח הפוליטי. הוא מדבר על זה ממש בנאום הפרידה, זה טקסט מרשים בעומקו ובחזונו, וזה מתברר לנו שוב ושוב, כנכון, אני לא חושב שזה גזרה משמיים. אני חושב שהציבור, בתור הבעלים, דה פקטו, של האוניברסיטאות, יכול לדרוש גיוון דעות, יכול לדרוש פתיחות ושקיפות בתהליכי קבלת ההחלטות, על מנת לייצר יותר מגוון דעות, ולא השתלטות של גישה זו או אחרת. על האקדמיה. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד שני דברים. א', אני רואה את הפושבק, דיברנו על זה במפגש האחרון, אני רואה את הפושבק מתוך האקדמיה, בגלל שאנשים מתחילים להבין, גם אנשים מהשמאל, מתחילים להבין שזה לא מדרון חלקלק, אלא אנחנו כבר בתוך התחתית. זה דבר אחד, והדבר השני שזה, בלט באירועי החודשים האחרונים בקמפוסים האמריקאים. זאת אומרת, אתה לא יכול לא להסתכל מה קרה בהרווארד ויופן וייל ו-MIT ופרינסטון ונורת'ווסטרן ואוניברסיטת קליפורניה בברקלי ו-UCLA ו-USC ולהסתכל על עצמך ולהגיד, אלוהים אדירים, איפה הם טעו והאם אנחנו הולכים בדיוק בדרך הזאת. ופרנסי האוניברסיטאות שלנו הולכים בדיוק בדרך הזאת, אבל אומרים, אבל אנחנו, יש לנו את הדעות הנכונות. אנחנו לא קלודים די שאנחנו מחזיקים בדעות הנכונות, אז זה בסדר. לא, הדעות שלכם לא נכונות, כי דעות של אף אחד אינה נכונות. הפוליטיזציה תהרוס לנו את האוניברסיטאות, היא עשתה את זה בהרווארד, וגמרה את המותג, והיא תעשה את זה גם לאוניברסיטאות בארץ. וזה הסכנה שלנו. ואז שאלת השאלה, האם לרגולטור בהקשר הזה, וצריך לומר שהמבנה השלטוני של האוניברסיטאות בישראל לא הרבה יותר ציבורי ותקציבי, האם הרגולטור, המועצה להשכלה גבוהה, שבעצמה מורכב מחבורת חתולים ששומרים על השמנת, בעצם אנשי מעמד בתחום האקדמיה, האם הם ימצאו את התעצומות לאכוף את הדין ואת המצופה, ואת האמת האקדמית והיא שאין אמת אחת מאוניברסיטת בן גוריון? פרופסור דובי, הייתה שיחה מרתקת, תודה רבה. תודה לך, זה. תודה גם לכם, צופות וצופים יקרים שהייתם איתנו, אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים, אבל לפני סיום, נזכיר לכם שוב את היחידה שלנו, היא המועדון של הצופים של ערוץ טוב, אפשר להצטרף בקישור מתחת לנגן, וככה אפשר לקבל גישה ראשונה לתכנים שלנו, לתכנים ייחודיים, לקורסים, לנופשים, לוחצים על הקישור, מצטרפים, ועוזרים לנו להפיץ את הבשורה. זהו, עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.